שלום, שמי דוקטור ניר שפק ואני רוצה להציג את עצמי בפניכם. סיימתי את לימודי רפואת השיניים בהדסה בירושלים בשנת 1984, ואחרי 5 שנות שירות צבאי כעתודאי בחיל האוויר, חזרתי להדסה להתמחות באורתודונטיה, אותה סיימתי בשנת 1992. ב-25 השנים האחרונות, מאז שסיימתי את לימודי רפואת השיניים, אני משלב עבודה קלינית במרפאה עם פעילות ציבורית מקצועית ופעילות אקדמית. הייתי בעבר יושב ראש האגודה האורתודונטית לישראל, וכיום אני מנהל המחלקה לאורתודונטיה והתוכנית הבינלאומית לאורתודונטיה בבית ספר לרפואת שיניים באוניברסיטת תל אביב. במרפאתי, אשר נמצאת ברחוב שטמפר בנתניה, ניתנים שירותי טיפול שיניים לילדים ונוער על ידי מומחה לרפואת שיניים לילדים, טיפולי שיננית וכמובן טיפולים אורתודונטיים מכל הסוגים אשר ניתנים על ידי לילדים, לבני נוער ולמבוגרים. צוות המרפאה ואני נשמח מאוד לראותכם לבדיקה ראשונית וחוות דעת מקצועית אורתודונטית. להתראות.